הגמרא אומרת, הגמרא ביומא דף נ"ד, שבשעה שישראל עולים לרגל, היו גוללים להם את הפרוכת, היו מראים להם את הקרובים שמאורים זה בזה, ואומרים להם, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה. יש משהו מיוחד כשעם ישראל עולים לרגל, עולים לרגל, יראה כל זכורך, חדל דורשים את זה, יראה, כשדרך שבא לראות כך בא להיראות, יש איזה סדר כזה שאנחנו באים לעלות, אנחנו באים לקבל פני שכינה בדרך של לראות פני השם, דבר שאי אפשר להבין אותו. ומאיפה בא הניקוד הזה, יראה יראה? הגרא אומר שהמקור הוא בפסוק בקידה, שכתוב שאשר יאמר השם, בעיקר שהמקום אמרו השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. כלומר, יש פה את יראה ויראה, שתיהם ביחד נכללים בעניין הזה של העלייה לרגל. ואנחנו, יש לנו את העניין הזה לראות עד כדי כך שהנהיגו, שהיו גוללים את הפרוכת ומראים להם את הקרובים. וגמרא שואלת, הרי כתוב ולא יבואו לראות קבלה את הקודש ומתו. ואומרת הגמרא שיש הבדל בזמן שמכניסים את הכלים לנרתיקם, יש בעיה, אבל בשעה שהם מונחים במקומם, להפך, אפשר לראות. וזה סדר מיוחד שעם ישראל רואים. יש, השאלה מאיפה רואים את זה. בדרך הפשט הרגיל שלומדים בגמרא, אז עמדו במזרח וראו את הקרובים. יש לזה קצת בעיה מבחינה טבעית. מי שיודע איך היה בנוי, ההיכל היה בגובה 600 מהקרקע. אז ולעמוד בין העולם ולמזבח, אסור לישראל לעמוד בין העולם ולמזבח. והקרובים של שלמה היו גבוהים 10 רמות. והקרובים של שלמה היו גבוהים 10 רמות. אבל ההיכל היה בעומק, הקודש הקודשים היה בעומק של 80 אמה בערך, אם אנחנו מהפתח הולכים. אז עדיין ב-80 אמה, בהטיה כזאת, אי אפשר לראות את הקרובים. אז אפשר לומר שזה היה בדרך נס, ונדע, הקרובים כדרך, קרובים שרפים עומדים ממה לא, היה איזה ריחוף, וכמו שכל, האמת היא שכל מה שקורה שם בקודש הקודשים, דבר שאי אפשר להבין, זה מקום ארון אינו מן המידה, מקום קרובים אינו מן המידה. אבל יש גמרא אחרת. גמרא אומרת במסכת זבחים, שאפשר לשחוט שלמים בכל מקום בעברה. שואלת הגמרא, איך אפשר לשחוט שלמים בכל מקום בעברה? הרי יש דין לשחוט מול פתח אוהל מועד. זאת אומרת, היה כל מיני פשפשים בצדדים. ושואלת הגמרא, ומאחורי בית הכפורת? אומרת הגמרא, יש גם מאחורי בית הכפורת, היה לול אחורי בית הכפורת, שהלול קטן הזה שמאחורי בית הכפורת, היה אפשר לדרכו לראות פנימה, זה היה פתח. זה היה נקרא גם פתח אוהל מועד. והגמרא בגיטין גם אומרת את אותו דבר, יש לומד לגבי סוגיה אחרת, כתוב שמה שאפשר לראות את כהן גדול בעבודתו, בעיקרון תיאורטית, אפשר לראות את הכהן גדול בשעת עבודתו לפני ולפני. אז אני לא יודע כמה זה שימש למעשה, אבל ייתכן מאוד שברגלים היו מסירים את הפרוכת שהייתה מכסה שם את הפתח, אפילו שהיו פותחים את הפתח הזה שיהיה אפשר לשחוט, אז יכול להיות שברגלים היו גוללים את אותה פרוכת, אז היה אפשר לראות לתוך קודש הקודשים מאחורי בית הכפורת. אנחנו עולים עכשיו זכר לעלייה לרגל, ואנחנו לא זוכים לראות את הדבר הזה. גם בבית שני כבר לא היה ארון, אבל לפחות היה כתוב שהיו מראים להם קרובים דצורותא. אנחנו לא זוכים לעניין הזה. יש לנו אבל דבר אחר, יש לנו את מה תשתוכחי נפשי ומה תאמי עליי, אוכילי לאלוהים כי עוד עדינו ישועות פניי ואלוהי. אנחנו באים לפה עם התשוקה הזאת, עם הרצון לעלייה לרגל. אז גם אם אנחנו לא זוכים בפועל לראות את הדבר הזה, לראות פני שכינה, אבל אנחנו כן נמצאים עם הרצון הזה, והרצון הזה צריך להביא אותנו לקבלת פני שכינה האמיתי. אם בעלייה לרגל רגיל צריך להביא עולת ראייה ושלמי חגיגה, אז כשיש עלייה לרגל של רצון, צריך גם שבפנימיות נביא גם את העולת ראייה ושלמי חגיגה. יראה כל זכורך את פני האדון השם. כדרך שבא לראות כך בא להיראות. אנחנו צריכים את הרצון, את החיבור הזה לקדוש ברוך הוא, ש...
שיש את העולה, זה שנותנים דורון להשם, ושלמים, והפדר הוא שאנחנו שלמים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוכלים ביחד, השלמים שעושים שלום בין המזבח לכהנים, עם ישראל, הכהנים מקבלים חזה ושוק, עם ישראל מקבלים את הבשר, הישראלים מקבלים את הבשר, והמזבח מקבל את האימורים. אנחנו אוכלים ביחד, אוכלים משולחן גבוה. מי שמקדש אישה בקודשים קלים, קידושים לא אוכלים, כי זה לא שלו. אוכל משולחן גבוה. אנחנו יושבים, זה סדר של אהבה כזאת שאותה אנחנו אמנם לא זוכים לעשות, אבל לפחות לנסות קצת להרגיש ולהתרגש עם זה. לסיום, יש איתנו קלה, שרוצה לכבוד חתונתה. יום חתונתה, יום חתונתו, זה מתן תורה וסיום שמחת ליבו. הקלה שעולה איתנו היום לשמוח את שמחת הנישואין שלה, השוכן במקום הזה יברך, הבית הזה שנבנה, שיהיה בית נאמן בישראל, בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של בנים ובנות, בית של שמחה ואושר ואושר, בית של תורה ויראת שמיים, ועוד שנה יבוא לפה לבית המקדש עם קורבן יולדת בשמחה ובטוב לבב. Yeah.